אז אנחנו הולכים היום שיעור הקדמה לחנוכה. כן. אז אנחנו בשיעור הזה, אנחנו נוהגים כבר כמה וכמה שנים, כל השיעור שאנחנו אומרים בביתר, זה מיועד לעיר ביתר. פעם התוועדנו ואמרנו שצריכים ללמוד יסודי היהדות. איזה סוכס. יסודי היהדות, אמרתי זה בכמה ספרים... יצר עוד שעוד כבר התחיל. שמונה וחצי. אין לו טיפה. קריאה נכון. צריך לעשות השתקה, מי שעלה. כן. אז... אז אמרנו שצריכים ללמוד יסודי היהדות. יסודי היהדות... גם עוד לפני חסידס, יש ספרי יסוד לא רק לקיים מצוות, אלא גם ידעת את היסודות של יהדות. ואז הצבענו על כמה ספרים, והיה אז מדובר על שלו, והמהר"ל מפראג, וטניה, חסידס, זה הכל יסודי היהדות, פשוט ידעת היסודות, יש בניינים יפים, אבל אין יסודות. ומה הכלל בבניין בלי יסודות? שכל תזוזה קטנה כבר יכול להפיל את כל הבניין. ומה זה בנמשל? כשיש איזה קושי, לא מסתדרים כל כך, וצריך חוזק. אז אם היסודות הם חזקים, אז אחר כך גם כן זה עובדים במרץ ובכוח, אבל אם היסודות הם חלשים, אז כל היידישקייט מוטלת בסכנה. זהו, ואז התחלנו ללמוד, אז היה, וזה נשאר, שכל פעם שאנחנו לומדים, אנחנו לומדים איך הדברים מופיעים בספרי המהר"ל, ואיך זה מופיע בספרי חסידס. נו, אנחנו עומדים עוד מעט, יהיה חנוכה, אז בואו נראה איך מופיע חג החנוכה. חג החנוכה, אם לומדים את זה בלי ספרי היסוד, אז מהי חנוכה? היה נס, רק פח שמן לפעם אחת, והדליקו בו 8 ימים, כן. זה מה שיודעים, אפילו בגן מספרים את זה, ומדליקים נרות, כן, זכר הנס. כמובן שזה הפשט הפשוט, אבל כמו שאמרנו, זה חלק שקשור עם המייסה, מה עם היסודות? מה היה הסיבה בכלל של המלחומה? מה היה תוכן המלחומה? ומה היה ניצוחן המלחומה? ובהשגוח הפרוטיס, תדעו לכם שכיום הזה בחוב ד' לפי כמה דעות, אז בחוב ד' זה היה יום ניצחון המלחמה, היה בחוב ד', זה היום בלילה. אחרי זה היה נס של הנרות, זה היה למחרת. וידוע הפתגם שחנוכה זה נוטריקון של 2 מילים, חונו חופי. אז בחופי הם חונו, דיינו בחופי כבר היה מנוחה, ומתי היה מלחמה? בחוף ד' זה היום. יש דעה שסברת לא ככה, אבל לפי דעה הזאת, היום זה יום מאוד מיוחד, היום זה יום ניצחון המלחמה זה היום. אז מה היה המלחמה? מסביב למה לחמו? מה היוונים רצו? ומה היה ניצחון המלחמה? כתוב בגמרא שהיוונים היו, הכניסו לכם על קרן אשר שאין לכם חלק באלוקי ישראל. מה התוכן הזה? הכניסו לכם.
כיסבו לכם. ציבי, ציבי, כן, אני ביום הזה אומר שיעור בביתר, בזום גם, אתם יכולים גם להקשיב, על חנוכה, הקדמה לחנוכה, אבל את יודעת, כן? מה צריך לשלוח לדעת איזה... אולי אני... זה הזום שיש בכולל. מכירה את הזום שיש בכולל? לא, לא. אם מישהו יתחיל, אתה יכול לשאול אותו, לבקש מה שישלח לי? אני אבקש מאריאל, רק רגע. מה הוואטסאפ שלי, אתה יודע? אני לא יודע, אבל אולי, אולי... רק רגע, מה נחשוב, איך נחבר אותך? זה מאוד פשוט, חב"ד, חגסני, שתגיד לה. כן, אבל צריך לדעת מקודם... לא, לא, זה הכל אותו דבר, זה רק קוד. רגע, אבל צריך לדעת להיכנס ב... זה הקוד, אבל צריך לדעת להיכנס בתוך ה... לא, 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 כל הזומים זה אותו דבר, זה רק הקוד שונה. הקוד זה סימן חב"ד... אני אתן לך סימן. הסיסמה זה... לא, צריך רק מספרים. מספרים של חב"ד, חגת נעים. חב"ד זה שמונה... עשר ספירות, הראשי תיבות של עשר ספירות. עשר ספירות זה חב"ד, זה חוכמה בינה דעת. כן. אחר כך חגת זה שמונה, שלוש. טף. ארבע. לא, ארבע. זה מספר קטן, כן? חגת. נעים, נעים זה השלוש, הנצח עוד יסוד מלכות. נעים זה הנון זה חמש. ה-A. עוד חמש. היוד זה עשר, זה אחד. וארבע. זה הכל. אומרים לי שזה הכל. אנחנו עכשיו, ממש התחלנו הרגע. כן, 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 בדיוק. השוב הכולל הוא ב-9 וחצי, 10. לא, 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 הפעם זה כבר עבר. סליחה, סליחה, זה עבר כבר יותר מאוחר. השיעורים היום זה ברבע לאחד. יופי מצוין. זה היה... עד השבוע זה היה, כמו שאמרתי לך, אבל השבוע החליפו את זה לשעה כזאת. לומדים טניה ועוד איזה משהו בחסידות. יופי, אני אשמח מאוד. היה כדאי... אם זה ככה, יהיה כדאי כל הכל מה שחלפתי את השעה. כן, אם... בסדר, בסדר, בסדר. ברוכים תהיו. נו, זה... קרא לכם אובר בונים, זה הבת שלי בארגנטינה. יש לי בת בארגנטינה שהם מסגורים עוד עד היום, לא נותנים שם לצאת. אל תשאלו איזה... קושי יש שם. הם מניין לא נותנים לעשות. הם לאחרונה כן היה שבת אחת מניין, היה ייחס גדול. אנשים מתלפנת ורוצה לשמוע, אז מה אני אגיד? אז אין מנוס. טוב. על כל פנים,
אז נחזור לענייננו, כן? אז, אז היה נס, נס ניצחון המלחמה. כתוב מפורש, היה... מה היה המלחמה? מה היבונים רצו? יש כל מיני לשונות. כיסו לכם על כרם השויר שיהיה לכם חיליק בלכי ישראל. מסביב למה היה הוויכוח? אז תשמעו, תשמעו מה, מה שכתוב גם במר"ל וגם בחסידות, וכאן זה ממש אותו דבר. יש פעמים שזה דומה וצריכים לתפוס את הפנימייס לראות שזה שייך אחד לשני. כאן זה ממש כמעט אותו דבר ממש. אני אקריא מקודם מה שכתוב במר"ל. הרי ידוע, הוא מדבר, הוא מתחיל לדבר על ענייני ארבע המלכיות. זה בספר, יש ספר של המהר"ל על חנוכה, זה נקרא נר מצוו. אז הוא אומר, יש ארבע מלכויות, זה דלת מלכיאס, זה ידוע, יש הדלת מלכיאס זה נו פורס, איך זה נראה, בובל, כן, איך הראשון אדוים. כן, איך זה בדיוק, איך הסדר. זה פסוק בדניאל, כתוב, מוזכר שם ארבע מארבע מלכיאס, וזה הלושן של המים החזל. הנה. רשלוק יש פוסח כה במלכיוס, על איזה פוסיק, ואורצי יש סוי ובבוי וחושך על פני סויים. ואורצי יש סוי, זה מלכוס בובל. שנמר מביא להם הפוסיק, ובוי זה מלכוס מודאי. ויביא ללא ויש אומון. וחושך, מלכוס יובון. שיש אמרס להם, כיסו על קרן השויר שאין לכם חלק בלכי ישראל. הפני ישראלים זה מלכוס הראשו שאין לו חיקה כמו התורים. מה התורים הזה אין לו חיקה, אבל הראשון מכן. זה המלכוס האחרון. ורוח אלוקים מרחפת, זה רוחו של מלך המשיח. טוב, אז העניין של חנוכה קשור עם מלכוס יובון. אז מה בעצם לחמו מלכוס יובון? אז הוא אומר כאן מילים כאלה. הוא אומר, כי לכל אחד מן דלת מלכויוס אוי אלוהים מידו מיוחדס. המהר"ל בספר על חנוכה. וזה כמלכוס הראשון ומלכוס בובל, אוי זה מבקש את החשיבוס ליוס חושב על כוי, כמו שאומר אדוני אנטו רשת דאבה, כלום משהו ראש בחשיבוס היויסר. וזה שאוי מבקש אגבעוסר על הכוי, כמו שרואוס אדוני חי ראשונו. זה מלכוס כזאת שרצתה להיות גבוה מעל כולם. כי הרי הוא החושב, לכן זה נמשל להרי. והוא היה מבקש רק החשיבות היותר גדול. זה המלכוס השני, מה היה השני? היה אוהב לסוף העושר. אוהב כסף לסוף. המלכוס הרביעי, על השלישי, מה היה המלכוס השלישי? הוא אומר זה... זה היה כמו נחושת, זה טאקי ואז, כן.
הרביעי זה על השחוסה, וזה מדבר זה. עכשיו, אז הוא מגיע להסביר מה זה, מה זה הפועל, מה רצו מלכוס יובון. אז הוא אומר, מלכוס יובון היה עיקר ההתנגדות, מה שיש לעם ישראל תורה ומצוות אלוקיות. גטלר. זה הרביעי, מלכוס יובון זה הרביעי? השלישי. כל מלכוס זו שייחס לו החוכמה שישיח לו אודם בלבד, לא ישיח לאלוקי הנבדל, אשר היא התורה האלוקי שהיא השיח לנבדל האלוקי לגמרי. תראה זה נקרא שיח לנבדל, שיח לאלוקי. ועל זה הם התנגדו. הם התנגדו, רצו שיהיה הכל שיח לנושי, לא שיח לאלוקי. וכן על ביס המקדוש הם התנגדו, זה מה שהם נכנסו, הכניסו הרי לביס המקדוש, כתוב כל מה שהם עשו בביס המקדוש. וכן על ביס המקדוש, מה ההגדרה של ביס המקדוש? שיש לו מיילה אלוקיס קדושו, הם מסנגדים ביויסר לו, המלכוס הזויס. כי התוירו וביס המקדוש הם שתי מדרגו זו על זו, כמו שאומרו בכל מוקו, עם שניים אלו יחד. רואים שתמיד זה הולך יחד, איך? ירוצם לבנך השם אלוקינו, שבונה בסמיד יושמר בימינו, ושיחו כנה בסירו שיחו. אתם יודעים שהירוצן הזה, הירוצן הזה, שבונה בסמיד יושמר בימינו, ושיחו כנה בסירו שיחו, זה ירוצן שכתוב במשנה בעובס. אז זה הולך יחד. זה, לשני הדברים אלו יחד התנגדו במלכוס יובון, ולכך היו מסנגדים אל המצווה התורה לביס המקדש בפרט. ולכן, הנס שנס אליהם היו בנר של ביס המקדש, כי נר מצווה ותורה עיר. אז הנס גם היה במה שהם התנגדו. ולמה זה שמוינו יומים? שמונה יומים שנעשו להם הנס, מויר על מיילס התוירו. שמונה זה קשור עם תוירו. בוא תשמעו איפה הוא משייך את זה. כמו שבארנו זה במוקם אחר, אז כמה מציינים שהוא דבר את זה בכמה מקומות, את הדבר הזה, שהמספר שמונה שייך במיוחד לתירה. אבל כאן הוא אמר, הוא אומר דבר פשוט, והרי דוד המלך ייסד מזמור אשרי ישמים את דורך על התוירו, והוא עשה את זה בתמן יאפה, זה הרי ככה נקרא קופיוטט, זה הקפיטל, נגיד, כן, זה קפיטל שדווקא בחב"ד רגילים היום להגיד את זה, כי זה הקפיטל של הרבה, בתמן יאפה, דווקא בשמונה, בכל, והכל מבוסס על תירה. כן, כן, בכל אות שמונה פעמים, א' שמונה פעמים, ואויד, עוד דבר, סיידה למנצח מזמור לדוד, השמיים מספרים, תשימו לב. הפרק הזה בא לספר מה קורה. השמיים מספרים פה התקל, ומה עשי עוד ומה גדור הוקיה. יואים לא מהביע, אוים אלא ללכה ודועס. מספרים על מה קורה בבריאה. אין אימא ואין בורם ולי נשמו כוילום. כל אורצו שקבו מכסי מיליהם. לשמש שמוי לבהם, וכחוסן יוצא מחופוסוי. יוסקיו לרוצו ירח, מקצה השמיים מוצויס, כפה שאול כצויסון, ואיניס למחמוסוי. יש כאן תיאור על מה קורה בעולם. כמה פסוקים זה? תשימו לב, זה שבע פסוקים. השמיים זה שבע פסוקים. ומה? אחרי זה מגיע הפסוק השמיני. הפסוק השמיני זה תיאור זה השם תמימו משיב אז נופש. זה התיאור. עוד דבר תראה, שבע שבוע הסטיס פה, זה שבע פעמים שבע, עד החמישים שהוא אחר השבע הוא מתנתרה, ודוב הזה בארנו בריחוס במוקים אחר. כן. לכך הנס של חנוכה ראוי שיהיה שמונה ימים, זה אחר זה. כן. אז מה, אז אם כן, זה כל ההתנגדות היה על התירה, ומה בעצם הם התנגדו? מה הם התנגדו?
הם התנגדו משום שהם היו, הם אצלהם, מה שהיה מקודש אצלהם, זה השכל האנושי. מלכוס יובון זה היה, מלכוס יובון, כמו שנראה עוד מעט, זה מופיע גם בחסידס, בכזה, ממש בכזה הסבר. המהר"ל אומר אחר כך, אומר ככה, תשמעו, לא של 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 הרמב"ן הוא מביא. הרמב"ן כותב, הרמב"ן זה שבא להסביר את העניין של ששולחים את ה את ה שהיה ביום כיפר, היה שולחים לעזוזל, סור אחד לעזוזל. אז בנושא הזה כשהוא מדבר הוא אומר, תראו את הלשון שהוא אומר, היינו צריכים לחסוא עם פי המשחק מבטבע הנמשוך עם אחי היבוני. כשאומרים יבוני, סתם יבוני, הכוונה הוא אריסטו. אשר יכחיש כל דובו, זו לא שיאמור יש לו, הוא יכחיש כל דבר שרק מה שהוא מרגיש זה מציאס. ואי גזדאי תוי לך שהוא ותלמידו בראשויים, כי כל עניין שלו איסיג אילו הוא בסבורו סוי איננו אמס. זאת אומרת, מה היה עיקר הקליפה של מלכוס יובון? שהחוכמס הטיביוס. ודבר שהוא לא מרגיש בחוכמס הטיביוס, זה לא קיים. ומאיפה זה בא? אומר הרמב"ן, ואי גזדאיתו, זה בא מגסוס הרוח. אני לא מבין, איך זה יכול להיות? והוא הבין שאם הוא לא מבין, אז זה לא קיים. זה מקום אחד שהרמב"ן אומר, מקום שני הוא אומר ככה, כאשר קומו היבונים, אבאים עם חודו שלא ינוח לו החוכמה, קומו איש הידוע, ולא יאמין רק במורגש, הוא לא יאמין רק מה שהוא מרגיש, וחיפש חוכמויס מורגושויס, ואיכחיש הרוכניאס. ולכן יובון גוברים על על האיכל ומתאמים מה שניתן לתאמי בוי. ועל זה הוא ממשיך שאיפה היה הנס? הנס היה בשמן. שהשמן היה, אומר ככה, בואיד יש לו אימא המחל, שאיקה מה שקובו ימי חנוכה בשביל שוי מנצחים מסייבונים, רק שלא אוי או נירה שוי כאן ניצוח נעזר על די נס שעושה זה השם מסבורך, ולא אוי זה מקויך ומוגבור עושה, מה היה אפשר לומר? שזה בא מכויך ומוגבור אוסום. ותתפלו לשמוע שביוסיפון, כשהוא מתאר את המלחמס, המלחמס של המכבים נגד היבונים, אז הוא מתאר את זה בצורה כאילו שהם היו פשוט גיבורים גדולים. אז הוא אומר, זה היה נראה, אילו זה היה רק זה, זה לא היה נראה שזה נס שבא מלמיילו. ולפיכוך נעשה הנס על דנירוס המנוירו, שידעו שהכל אויו בנס מן השם יסבורך. דנירוס המנוירו זה כבר ודאי קשור עם רוכניאס. וכך המלחום שהם מנצחים ישראל אויו מן השם יסבורך. זאת אומרת, זה שבסוף היה בנס, נס של נירוס,
זה כדי לגלות שגם הניצחון המלחמה היה מן השם. הוא אומר, ודווקא נס זה נעשה, כי עיקר רישס היבונם שטימוס הוא איכול, כמו שאומרו בכל מוקרים, אבנה המזבח ששוק צוען של יובון, ושמזבור הרור יש אוסום שטימו איכול שלו, וגם כן גוזרו שמעת לבת לתויר ומצווה סאו, ונוסן כויח ויד חשמנו ישם כויאנים, אוי בדה השם באיך ואיכול לו, ואילו ניצחום דווקא, ולא, ולא אחרים כאשר ניצחום, כאשר ניצחום תהיה ארוס המקדוש, וכאשר לא יהיה להם שמן, נסו להם נס, שיוכלו לתאר ולחנך הבייס, ולכך נקרא חנוכו, שמחנכם את בית המקדוש, אך השתימו איסוי, ניובון. ולפי כך הנס שנעשה בשמן, הוא הניצוח שנוצחו ישראל היבונים, כניצוח אויה בשביל שתומוס איכו, אשר משבוע רוצה בעבודת ישראל, לכך נעשה הנס בנירויס. הוא אומר, ולנישה רק פח איכות קוטן, שהוא ימונח בחסום שקוין גודל, כי קוין גודל יש לו גדושה על גדושה, כי קוין גודל נכנס לפני ולפנים לקודש הקדושים, וזהו גדושה על גדושה, ומצד זה אין ליבונים כוח הלא איכו. זאת אומרת, זה שנשאר פח איכות קוטן בחסום שקוין גודל, זה הנקודה שאומרים שלמה היה ניצחון, כי יש קוין גודל, ויש שיש קדושה קדושה ויש את הפח, אז זה הפח איכות דווקא, ומצד זה היה הנס. ובזה לא שולטו היבונים, על קודש הקדושים לא שולטו היבונים. וזו הסיבה שנשאר פח קוטן, שלא ישולטו שם היבונים. ואם הדרג הסקודש הקדושים שהוא ניסטור, וזה למוצו היבונים. ולאויו בו להדליק אלו ימיכות, ונעשה נס להדליק בו יחס יומים, כאילו חס יומים שנעשה נס באויר, טוב הזה בו ממיילס קודש הקדושים, ששום לא ישולטו היבונים במעלוס שיש לו, והוא הצניה של כהן גודל, ולכך הדליקו בו חס יומים, וקודש הקדושים הוא אחר שיבו. זה אחרי הגדר של האוילו, שזה שבע. כאן אוגס אוילם הטבע הוא תחס מספר שבע, כי בשבע יום נברו אוילם הזה, הטבע... ולפי חוכמה שאחר הטבע הוא תחס מספר שמוינו, כי שמוינו הוא אחר זין ימי הטבע. אז כל הנקודה הוא שהם היו חסידים של הטבע, הם אמרו, אתה עושה כאלה דברים, לך תלמד דברים של טבע, והכל אתה יכול למצוא בטבע, ודבר שאמרו שזה למעלה מהטבע, הם הכחישו. אבל כשהיה נס וניצחום, אז היה דווקא שמוינה, כי שמוינה זה אחר ימי הטבע. ולכך המילה שיהיה לטבע, שהרי לפי הטבע האודם נוילד אורו. וזה כי מפני הטבע נויסי שיהיה אורו, והמילה הוא על הטבע. ולכך המילה ביום השמיני. ומפני שכל דובו של קודש הוא נבדל מן הטבע, שהוא גש מסחומריס, לכך קודש הקדושים שנבדל לגמרי, גם כן אחר הטבע. אומר, ודובו זה רומזו חכום במדרש, כתוב בזויס יובוי ארון אלה קוידש. חכמים אומרים בזכוס המילה, שנאמר בו זויס בריסי אשר תשמעו. הפוסק בא לדבר על זה שארון הקוידש נכנס עם כיפה בקוידש הקודושים, אז כתוב בזויס הכוונה או בקורבונס, חזל אומרים בזכוס המילה. מה כתוב כאן? כי לא אויו רוי לבן אודם חומרי לכניס על מקום של קודש הקדושים. שקודש הקדושים זה נבדל מן הגש מהחומרי. כתוב הרי בקודש הקדושים כתוב של עמוקים אורו לאויו מן המידו. אתם יודעים מה פרוש לאויו מן המידו? אתם יודעים בחסידס
מפרשים את זה, מה פרוש לא יומן עמידו? מסבירים בחסידס ככה, האום היה המוסיים וחצי, מי צוף עד דורם היה עשר עמויס, אז עשר עמויס, ובתוך העשר עמויס שמו את האום שהוא המוסיים וחצי. אז באופן רגיל, אם אתה, יש לך עשר עמויס ואתה שם איזה חפץ שזה שתי עמויס וחצי, אז צריך לרדת מהשטח, השטח הפנוי, אותו מספר שיש לאורן. אז כתוב ככה, שהיו מודדים מהצד אחד, הצד השני היה עשר עמויס. והיו מודדים מצד אחד עד האורן היה חמש עמויס. האורן עמוסיים וחצי. מהצד השני של האורן עד הצד השני היה עוד פעם חמש. חמש ושתיים וחצי וחמש כמה זה? זה 12.5. ואחרי זה היו מודדים עוד פעם מצד סוף עד דורם, בלי לקחת בחשבון את האמצע, שוב פעם רק 10. זה הפרוש מוקם אורן אינו מן עמידו. אבל מה החידיש? היה הרי אורן שהיה אפשר למדוד אותו, זה לא דבר רוחני, זה היה בגשמיאס, ויחד עם זה, זה היה בלי גדר של גשמיאס. זה נס, נס בלתי רגיל, זה הנס של קודש הקודושים. שלחוירה יש שם מקום גשמי, שזה קודש הקודושים, אבל זה למעלה מגדר גשמי. זה חיבור של, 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 של גדר, ולמעלה מהגדר יחד. אז אם כן, שם זה היה משהו למעלה מדרך הטבע בכלל. אז לא, אוי אוי לבן אודם חומרי בלתי מסבות מקודש הקדושים, אם לא שיש בו אודם המילה שהוא על הטבע גם כן. אז זה הפירוש בזוי סיוב יארן על הקודש. בזכות מה יש לב שם... למה? אתה נוגע בזה, זה לא משחק. בבקשה לעשות השתקה. בזכות זה שהיה מילו, ובמילא עם ישראל הם במצב כזה שעל הטבע, שקודש נבדם מן הטבע, לקח היה להם זכות שיהיה להם אורן וטוירו, שהוא שיחליס בלתי גשמי. הוא אומר, גם כן הטוירו ניתנו אחרי שבע שבוע הסטיספולוך. מתי התורה ניתנה? בימים החמישים, דיינו אחרי שבע, אחרי שבע פעמים שבע. כן? טוב, אז זה מה שמסביר כאן. אז מה אם כן הנקודה שהיבונים היו דבוקים בשכל אנושי, והם לא יכלו לסבול שיש עם שהם הפוך, הם דווקא, הם אומרים שיש משהו הרבה יותר עליון משכל אנושי. אז תשמעו, אני אקריא לכם גם בדרך, גם מתורויר, וגם בדרך מצווה סכו, שממש ממש אותו עניין, מוזכר גם כאן וגם כאן. הנה, נקריא לכם זה בתורה אויר פרשס מיקייץ. אומר ככה, בדיבור המסחיל, בפרשס מיקייץ, בדיבור המסחיל של קאטו נירי אביה, ואביה יגיע חושקי. אז בסוף המיימר אומר ככה, וזהו עניין נס דה חנוכו, שנכנסו יבונים לאיכל, זאת אומרת, בתור רואו זה עמוד מם א', טו א', בקטע האחרון. וזהו עניין נס דה חנוכה, שנכנסו יבונים לאיכל, איכל לבחינס... בגמת ראינוי שם, היבונים הנעל הם בחינס חוכמה דקליפה, חוכמה שחיצוי נייס, כמו פילוסופיה, שבזמן ההוא היו פילוסופים המכחישים בנבואה. זה הנקודה, שיח למיילו משיח לנו שזה נבואה.
זה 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 מכחישו. לכן תימו כל השמנים של בחינס חוכמה, שמן מראה על חוכמה, כתוב, מי שרואה שמן בחלום, הזמן שיש לו חוכמה, שיהיה לו חוכמה. תימו כל השמנים של בחינס חוכמה שבקדושה, שרוצו להשכיחם תירוסכו. ונעשה נס על די פח של שמש, או אמונה הרבה חסומה של כהן גודל, שזה דיק נדקן הרבה חסד אליין, בעלו סארנס הנאירו, סארנס השבינית המטרוניסה, שאבא אבו מלמיילו ביסרוס את אלה אלה. הכהן זה חסד, יש חסד אליון, ועל ארס ארנס הנרויס כתוב שארנוש הוא שווין של המטרוניסה להביא אותה למטה, זאת אומרת שהוא למעלה, וזה זה הדגש על, על, על הכהן גודל, זה אבא שבו מלמיילו, וממנו הדליקו כל החס יומים, מה זה החס יומים? שעם המחשובה ושבע מידס, שתהיינו מאירויס בו עיר האבא בו מלמיילו, בלי סערוס דלטאטה. הקופונים, זה מה שהוא אומר מפורש, שכל הנס לחנוכה זה היה כנגד הקליפה של חוכמס חיצוינייס, כמו פילוסופיה. אנחנו פעם התוועדנו בביתר באמת, נזכר שזה היה בביתר, בחנוכה, פעם היו מזמינים להתוועדות, אז התוועדנו שמה, והיו שמה כל מיני, כל מיני ישיבות, כל מיני חסידים, חסידים כאלה, חסידים כאלה. ודיברנו על זה, על זה דיברנו על מה שכתוב בחסידס, שזה כנגד שיח לנושי, ואמרנו, אמרנו ש, ש, דיברנו שמה ש, על כוח צורך לא אמר שאם החג החנוכה מגיע כל שנה, אז כידוע, כמו שכתוב בחסידס, שכל פעם שמגיע החג זה נותן נסינס כוח אלינו, ולכן החגים חוזרים, חוזרים עוד פעם ועוד פעם, כי זה כל פעם עוד פעם נסינס כוח. אז אמרנו שאם יש עוד פעם חנוכה, משמע שיש עוד פעם יבונים, ועדיין לא יצאנו מהדבר הזה שאנשים מאמינים בחוכמה נושיס ושכל נושי ויבונים ופילוסופיה ולכן צריך כל פעם עוד פעם שיהיה חג כי זה ידוע פיקבולה או פיקסידס שהחגים חוזרים על עצמם זה עוד פעם התוכן של יציאת כמו פסח זה יציאת מצרים, מצרים זה מיצרים, יש מיצרים שיצאת השנה שעברה, עדיין יש מיצרים אחרים שהיום אתה יוצא בפסח של השנה, אבל דרך זה גם כאן. אז התחילו להתבקש, התחילו להגיד, לא, לא, לא. אמרת להם, אני אוכיח לכם. אני אוכיח לכם שהיום יש גם את הבעיה הזאת. ושאלתי אותם, מה הם עושים כשיש בעיה בחנכים יש שם? הם אמרו שהם הולכים לפסיכולוגים. אמרתי להם, תדעו לכם שפסיכולוגים זה שיח לנושי. אני לא זוכר אם שיפרתי להם אז את העבוד הזה שאני הולך להגיד לכם עכשיו, אבל יותר מאוחר אולי זה היה, אבל עכשיו אני אספר לכם מה ששמעתי. שיש יהודי אחד מאוד גדול, מאוד מאוד גדול בתוירו, בניגלה, בתוירו, בחסידס, בקבולה, ויהודי מאוד מיוחד, כמו קוראים לו רמוטל זילבר. יש כאלה שכבר, הוא לא נותן, הוא לא הכתיר את עצמו לרבי, אבל הוא תלמיד של רבי, הוא גר באמריקה, אבל הוא מגיע לכמה חודשים בארץ, הוא לומד חסידס, ואל תשאלו, בוקי ניפלו בליקודי תירה ובחסידס, הוא בוקי ניפלו. אז מישהו מהתלמידים שלו אמר לי שבאיזה שמועס שהיה כאן בארץ, הוא אמר שבאמריקה באים אליו משגיחים של שיבה, ושואלים אותו על איזה בעיה של איזה בחור, ושאלים אותו לאיזה פסיכולוג ללכת, הפסיכולוג הזה או הפסיכולוג הזה, אז הוא אומר, אתם שואלים אותי,
אמר ככה, אתם את הספרים, את הפסיכולוגיה היהודית של טניה ולקוטה מהר"ן, אתם לא מוכנים להכניס בישיבה שלכם. זה היה ליטאים. אומר, אז אתם באים לשאול לאיזה פסיכולוג ללכת, לפסיכולוג של, מה השאלה? אם ללכת לפסיכולוג שלמד מהגוי הזה, או מהפסיכולוג שלמד מהגוי הזה, לו הייתם מכניסים את הפסיכולוגיה היהודית, שזה, הוא הסביע להם על שני ספרים, על טניה ולקוטה מהר"ן. זאת אומרת, חסידס. חסידס באמת זה פילוסופיה, אבל זה פילוסופיה יהודית. ואתם הולכים לפילוסופיה שלמדו אצל הגויים. עכשיו, מה בעצם לאור החנוכה? מה בעצם ההבדל? ההבדל אם זה שכל אנושי או שכל אלוקי. והספרים האלה שהם התחברו בתורה, אז כמו שלמדנו, תורה זה שמונה, תורה זה, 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 זה אלוקי, זה שכל אלוקי, אמנם זה מלובש בטבע, אבל בעצם זה שכל אלוקי. והפסיכולוגיה הרגילה זה שכל אנושי. אל תשאלו איזה עליהום היה נגדי, שמעתי את זה. מה, לא נלך פסיכולוגים? התחילו להאמין בפסיכולוגים, זה מה שהפסיכולוגים, זה מה שהיוונים רצו. היוונים רצו שיאמינו בהם. אבל באמת, יש פסיכולוגיה יהודית, שזה כמו שהוא אמר, טניה וליקוטי מהר"ן, ועל דרך זה, זה חסידס בכלל. חסידס זה, מה זה פסיכולוגיה? תורת הנפש. אבל תראו, זה הנפש של יהודי. ו... כן? בדרך הפשט פשוט זה טיינה, משום שאיך שרק לא יהיה, הפסיכולוגיה הרגילה למדו על הנפש הבאמיס. למדו על זה הנפש הבאמיס של גויים. אבל בוא נגיד שיש איזה דמיון, בכל זאת, בנפש הבאמיס של גויים ליהודים, ואפשר ללמוד מנפש הבאמיס, מה שהם למדו אצל גויים. אבל הנפש האלוקי זה מה אף פעם לא יודעים לספר. מהי הפסיכולוגיה של הנפש האלוקי? זה ודאי שזה נמצא בספרי קודש. אבל אנשים נמשכים לפילוסופיה, לפסיכולוגיה גשמית. אז יש עדיין, הקליפס יבונים יש עדיין. יש עדיין את הקליפס יבונים, וצריך כל שנה לעשות עוד פעם חנוכה, שאנחנו נצא מהקליפה הזאת ונדבק בשכל אלוקי. ועכשיו אני אקריא לכם גם בדרך מצווה שכל, גם אותו דבר, אותו אריכס, יש דרך מצווה שכל, יש לו, זה של הצמח צדק, יש לו על חנוכה, וגם אותו כיוון. הנה, אני לוקח באמצע המיימר, אפשר ללמוד כל המיימר, אבל אני לוקח באמצע את הנקודה שנגיע לענינו. וזה אויו עניין נס דחנוכה בצולס הדס, כי הנה היבונים ביקשו להשכיחם תירוסכו, לפי שנספשתו עוז חוכמה יבונית שהוא הפילוסופיה, ורוצו להסגבר על חוכמס הקבולה האלוקיס ויסוידסר המסורס לא נמייסו בוהו, על דמוי שבחיר השם. וזהו עניין מיימר הזל שתימו כל השמנים שבאיכו, שרוצו לא ימר השפוע זה החוכמה הבור והסוג אלינו, מה זה נקרא השמנים שבאיכו? שבאיכו זה החוכמה שהגיע אלינו, שזהו סויד נקודה ביכולי כידוע. יש מה שנקרא נקודה ביכולי, יש את הנקודה ויש את האיכל. אז האיכל זה מה שנגיע אלינו, מה בא אלינו, מי שנמצא באיכל מקבל את הנקודה. אז זה נקרא נקודה ביכולי. אז זה השמנים שבאיכו. הוא
מה שהפילוסופים לא יאמינו דובור, אלא ידעו מה שידעו הפסיכל דנושי. כאן אומר מפורש. אין להם אמונה. לא יאמינו דובור, אלא ידעו מה שידעו על פסיכל דנושי. כמוי, תשמעו מה הם יודעים. מציע את השם, הם יודעים שיש הקודש ברוך הוא. ואחדו סוי, יודעים שהוא אחד גם. ויוסי קדמוי, שהוא היה תמיד, וניצחי, ושיהיה תמיד. ועבור שזה דובו שאפשר להאמין בחילוף חס ושולם. מפה שיח לאנושי, המוסיק בריאה סועיים. זה בריאה סועיים אפשר, שיח לאנושי גם מחייב. מי שחושב שהעולם מסתדר לבד, זה לא עניין של שיח, זה עניין של טיפשה, זה פשוט, יש אינטרס להגיד שאין מישהו שעשה אותי. סיפר לי מישהו דבר מאוד יפה. אשתו הייתה בבית רפואה. שנהיה כולנו בריאים. אני חושב שהיום היא לא ברוך השם. אז היה לו קשר עם הרופאים. אז רופא אחד שבח מאוד איזה מכשיר שהוא אמור להיות תחליף לאם יש בעיה בריאות, שהוא אמור להיות לשמש תפקיד של ריאות. ותיאר איזה חוכמה יש כאן, ותיאר פרטים ופרטים פרטים. היה נראה לו שהוא מתכוון משהו להגיד לו. אז הוא שאל אותו, אתה מאמין? הוא אמר שזה העולם מסתדר לבד, ככה לא יולד. אז אחרי שהוא תיאר את כל היופי של הזה, הוא שאל אותו, תגיד לי, מאוד מאוד יפה, אתה תיארת מאוד, תגיד לי, זה ברמה הזאת של ריאות של אדם? לא, לריאות של בן אדם זה לא מגיע. המכונה הכי יפה זה לא יכול להיות תחליף לריאות ממש. אז הוא אומר, אז תגיד לי, אז מה הגדלות שאתה אומר על החכם הגדול הזה שהוא הקים מכונה כזו? אם הריאות אתה אומר שהם נהיו לבד, לא היה איזה מומחה שעשה את זה, אז מה הגדלות של הרופא הזה שהוא עשה מכונה שהיא משמשת כמו ריאות, אבל לא כמו ריאות ממש, פחות מזה. זאת אומרת שעם כל הגדלות שלו זה פחות מדבר שנעשה לבד, אז למה אתה משבח אותו בכלל? ואז הוא נשתק. הוא תפס האבסורד בזה, שזה ממש, אין לזה שום מקום בשכל אנושי, ולכן היוונים האמינו, הוא אומר, היוונים האמינו שיש מציאות השם, ודאי, מישהו סידר את זה. ואחדוסו, יש כל מיני חשבונות שחייב להיות אחד גם. כן? כי היות והוא היה, היות והוא קודום, ונו, אני לא אבוך לך להסביר כרגע בדיוק איך זה השכל מחייב את זה. היו איסי קדמוים, דיינו שלא היה מישהו שעשה את זה, כי זה לא יכול להיות מצד השכל. יש כאלו אומרים, מי עשה את השם? השם כזה שצריכים לעשות אותו הוא לא השם. כל המושג של השם שהוא קדמוי, וזה היוון הם גם יודעים. חייב להיות שיש אחד שהוא לא צריכים לעשות אותו. כי אם צריכים לעשות אותו, אז מי קודם? ומי הקודם לקודם? חייב להיות שהוא קדמוי. הוא גם ניצחי, כי אם הוא קדמון הוא חייב להיות ניצחי, כי למה שיפסיד? בעבור שזה דובו שאפשר להאמין בחילוף חס ושולם, פסיך לאנושי המוסיק בריאה סועיים, כי מבשורי איך זה לוקח. אבל מה שלא יודעו, מה היה הבעיה של ה... מה היה הבעיה של ה... של ה... מה היה הבעיה של ה... מה היה הבעיה של ה... מה שלא, מה היה הבעיה של ה, של ה, של ה, מה היה הבעיה של ה, של ה, של ה, של ה, של היוונים, שמה שהשיח מחייב, האמינו, אבל מה שלא ידעו, כוח שוב יאמרו לא יהיו,
לכן יקרישו על השגוחה, ועבור איזה תאין לחלושו השייק שלהם, ויקרישו כל מצוות השם, ויאמרו מה לו אם יאכל בשר בחולו וכאגבנה, לא, זה היוונים, לא יקיין איש ראשונו הקבולו האמיתיס, לעמיד והשם הוא במצווי סוף כולו, מיילו מבחינס חוכמה והסוגה, ולס מחשוב את פיסה בכלל, אפילו חוכמה אלוהה, וכאשר יחפץ השם בעידו היא ביוחד יהודי ובנבואה, שלמיילו מנסיך, ובגילו לקוסו יסבורה, ותכלס החוכמה היא האמונה בפינוי סטוירו, בסוידויסאו, וזה אויו הנס דחנוכה, ויסגברוס החוכמה אלוקיס על החוכמה יבוני שהיא הפילוסופיה כנר. ושוירש נש זה למיילו, הוא על יתוספס אויו בחוכמה אלוהה, ועוז נמשר גם כן השפויה ויסגברוס החוכמה אלוקיס למטו. וזהו עניין שהמיימה שמוצו פח של שמן וחויסומה שקוין גודל, כי השמן הוא החוכמה, ומוצוי חוסום שלא ינוגע בו יניק אז הקליפס חז ושולם. שאינו יכולים להסגע בחוכמה יבונס שלו הם, נגד פנימיוס חוכמה זו דקדושה אשר השמן זרועים זלו. לשמן הזה לא יכלו להתגבר, לכן זה ממש, ממש מקביל מה שנאמר במערל. ולכן הצטווינו גם כן להדליק נר חנוכו, זה תדעו לכם מה קורה עם ההדלוקה שלנו, מה זה? להמשיך עומק חוכמה זו, הניקרו שמן לכנסת ישראל, הניקרו מנוירו כידוע. עם ישראל נקרא מנוירו, זה יש הרי מה שמפתירים בשבס, מפתירים מנויר הסחריה, זה כתוב שזה מושל לכנסת ישראל, אז כנסת ישראל זה מנוירו. ואנחנו הצווינו להדליק נר חנוכו, מה זה נקרא? להמשיך עומק חוכמה זו, שזה למיילו מהסייכל, הניקרו שמן לכנסת ישראל. זה התפקיד, זה בעצם המצווה של נר חנוכה. המצווה של נר חנוכה זה להביא את השמן שהוא למיילו מן הסייכל, בתוך כנסת ישראל, בתוך ישראל. טוב, יכולים להסתכל, יש עוד שמה עוד הרבה מילים, הכל בכיוון הזה. הקופונים, זה היסוד של מצווה נר חנוכה. אז מה שיוצא שהעניין של חנוכה, אף על פי שזה רק דרבונון, אבל הרמב"ם הרי גם אומר, שאף על פי שזה דרבונון, חביבו מצווה זוהי מאוד. אז החביבס הוא הגודל ה... כפי שכתוב כאן, מהו הגודל החביבס, זה שממשיכים אמונה, ממשיכים אמונה של המיילו מנסיכו, שזה בא מהשמן וזה בא משמוינו, כל הדברים מובילים על, על, על ה, כל, כל, ה, כל, ה, כל הדברים ממשיכים הנקודה של המיילו מנסיכו, אנושי שזה חוכמה שובו, וזה היה מלחומה, וזה היה ניצוחנו, וזה היה הנס, הכל מסתובב מסביב לזה. אני רוצה שנפנים את זה, שבאמת נתחזק בכוח של המיילו מנסיכו, ושיהיה לנו חנוכה שמח. ולכן עושים זיכרון רק בנר ולא זיכרון במלחומה, כי זה היה המלחומה העיקרית. נכון, בדיוק ככה. נכון. נכון. ופה על מה, כל הזה, כי זה, המלחומה זה היה דבר משני, העיקר היה המלחומה בחוכמה. וזה באמת עושים. נכון, נכון, נכון. זו תשובה על שאלה ידועה, למה לא עושים רק על נס השמן. נס השמן זה בעצם... זה בעצם... כל השיעור שהרב אמר עכשיו, זה בדיוק אומר שבחנוכה היה מלחמה אחרת לגמרי, לא היה... זה היה, אז זה בעצם הפנימי של כל המלחומה שלהם. בדיוק. וזה באמת עושים, זיכרון. כן. השם יתברך יעזור שנפנים את זה, ושבאמת נרגיש את האור כתוב של הכוח האלוקי שיכול לשרות בעם ישראל.
טוב, הנירה והנגלה. אמן, אמן.